תודה. אדוני, נאסר על גני החיות לחזור לפעילות למרות היכולת המוכחת שלהם לעמוד בכל תקני התו הסגול. הטיפול בחיות שבגני החיות מן הסתם הוא מחויב המציאות גם כשאין מבקרים, אבל בהיעדר מבקרים אין לגנים מקור הכנסה כדי לשלם עבור הטיפול הזה. רצוני לשאול את אדוני, מה אתם מתכוונים לעשות כדי לפצות כלכלית את גני החיות ולדאוג שהם יוכלו להמשיך לפעול? תודה, חברת הכנסת מרב מיכאלי. אדוני היושב ראש, עסקים במדינת ישראל זכאים לרשת ביטחון. גני חיות שהם עסק יכולים לפנות כדי להגיש בקשה למענק. ככל שמדובר בעסקים שלא בגופים שנתמכים על ידי גופים אחרים כגון העיריות, גופים אלה צריכים לתעדף סיוע לגני חיות. לשאלתך, אין מנגנוני סיוע עקיפים לגופים ספציפיים בתוכנית הסיוע. שאלה נוספת לחברת הכנסת מיכאלי, בבקשה. אדוני, באמת, הרי אתה מבין שזאת תשובה לא מתקבלת על הדעת. כמובן שמי שיש מסגרות שבאמצעותם הם יכולים לקבל סיוע, משתמשים במסגרות האלה. אבל גני חיות, חלקם... גם מסגרות צריכים לתעדף אותם. גני חיות, חלקם הם יצאו... גם הרשויות המקומיות הרי עובדות לפי קריטריונים. הרי גם הרשויות המקומיות הן לא מוסדות שיכולים לתת כסף למי שבא להם ולמי שנראה להם. עכשיו, גני החיות הם פעמים רבות מין יצור כלאיים. חברה לתועלת הציבור, שחמישה אחוזים ממנה היא חברה עירונית, אבל לא לצורכי רווח וכל מיני דברים כאלה, ואז הן יוצאות, חברות שיוצאות קרחות מכאן, מכאן ומכאן. למה? כי מצד אחד הן לא עסק. הן מוגדרות כעסק? מצד, כן, הם מוגדרים, נניח חברה עירונית בחמישה אחוזים, אבל עסק שהוא לא לצורכי רווח, לא למטרות רווח. זאת אומרת, יש כל מיני מבנים כאלה. הרווח הוא לא רלוונטי פה. אם זה מוגדר כעסק, הם זכאים לסיוע. זה ברור. אני שוב אומרת, ברור שאני לא שואלת, מי שזכאי לסיוע והוא מוגדר בתוך ההגדרות האלה, אין שום בעיה. הבעיה היא עם כאלה שנופלים, כמו שאני אומרת, בין הכיסאות. עכשיו, אדוני חייב להודות, וזה בסדר, זה קורה. כשהתקינו את התקנות וקבעו את הקריטריונים, לא יכלו לדמיין את כל סוגי הסוגים. זה קורה. ואכן, אבל היו יש יוצאים מן הכלל. תיקונים, עכשיו, גני החיות, הבעיה פה היא באמת שיש בעלי חיים שצריך להמשיך, אי אפשר להוציא אותם לחלט, את בעלי החיים, כן? וגם אם אפשר היה צריך כנראה לשלם עליהם. ואני אומרת, מה יעשה, למה אדוני, באמת הרי אדוני מקבל מראש את השאילתה, זה לא שאתה שומע אותה עכשיו לראשונה, ברצינות אתה בא ואומר לי, יש מסגרות ושילוחו חפשת החברים שלהם, הרי לא, אילו, לא, היו, לא, מס... לא שאמרתי, הרי אילו היו מסגרות רלוונטיות, לא הייתי מטרידה את אדוני בשאלה. לא זה מה שאמרתי, אמרתי, אם הוא מוגדר כעסק, מגיע לו סיוע. אבל זה מובן מאליו, אדוני לא היה צריך להטריח אותו עד למליאת הכנסת לשאלות דחופות, אם זאת הייתה התשובה, הרי זה מובן מאליו. את יודעת על מקרה ספציפי שהוא נפל בין הכיסאות? כן, אני יודעת על כמה מקרים ספציפיים שפנו אליי. אני אשמח לקבל אותם. ואתה מבטיח למצוא להם פתרון. בעזרת השם, בלי נדר. מעולה, תודה רבה. תודה, שאלה נוספת. יכולת לקצר את הדרך, יכולת להביא כבר תפי את המקרים לפני השאילתה, ואז הם באים מפתרונות. אבל לא, אני לא כל כך את ההגדרה מי זכאי לסיוע. אבל אם את מכירה כאלה מקרים, אני אקרא אותך.